החזאים מכינים אותנו לבואה של סערה נוספת. אך ישנם אלה שאינם יכולים להתגונן מפני מזג האוויר הסוער, מאגרי עבודה, המועסקים בשטחים פתוחים וחיים בתנאי מגורים קשים. רק לאחרונה בית הדין האזורי לעבודה הרשיע את פירות אלפסי, חברה לאיבוד פרדסים ושיווק פרי אדר, שהתרשלה בעמדת תנאי מגורים הולמים לעובדים. בתחילת השבוע ביקרנו 15 מאגרי עבודה תאילנדים המועסקים בחממות מושב תקומה שבדרום, מתגוררים בתנאים לא ראויים וחוששים מאוד מהסערה המתקרבת. แล้วแต่บุคคลจะใส่เสื้อผ้าเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่ละคนซื้อเองเสื้อผ้าซื้อเองมีน้ำหยดบางคารั่วระบบไฟมันขึ้นอยู่กับนายจ้างต้องมาให้ช่างมาตรวจสอบเรื่อยครับต้องก็ไม่มีช่างไฟมาแล้วบางครั้งก็ทำกันเองהעובדים פנו לקו לעובד, וזה ערב את יושבת ראש הוועדה לוועיית העובדים הזרים. כן, זו אינה טעות, כך נקראת הוועדה. חברת הכנסת רוזין הגיעה להתרשם מתנאי המגורים מקרוב. ביום רביעי זה מגיע שר החקלאות אליי לוועדה, והיה לי חשוב מאוד לראות בעיניים מה, כיצד תנאי המגורים של העובדים, לשמוע מהם, האם יש בעיות, קשיים, אנחנו לא יכולים להתייחס אליהם כעבדים. עובדים שחיים בקרוונים מאופשים, שכבר מזמן פג התוקף שלהם, גג לא גג, מכוסים בניילונים כדי לנסות איכשהו להגן מהגשם, בלי אמצעי חימום, בלי אמצעי קירור בקיץ, המטבחים מאולתרים, ויש שירותים אחד ומקלחת אחת להרבה עובדים. מהסיור במקום עולה כי העובדים חשופים גם לירי פגזים מעזה בזמן העבודה בשטחים הפתוחים. הממד שהותקן מסוגל להכיל רק 5 מהם בעמידה, והיתר נעזבים לגורלם.